פרופסור והנקניקייה. פרופסור ולבל, גרין ממדינת מיניסוטה בארצות הברית, היה מומחה לאפידמיולוגיה, חקר המחלות. הוא נחשב אחד המדענים הבקיאים בתחומו, ונמנה על הצוות המצומצם של נאס"א, שחקר האם יש חיים על המאדים. פרופסור גרין ניהל חיים רחוקים מתורה ומצוות. לימים הוא פגש את הרב משה פלר, שליח חב"ד, והם שוחחו הרבה, בעיקר על נושא יהדות. יום אחד התקשר הרב פלר לפרופסור גרין ואמר לו, פרופסור, אני יודע שאתה אמור לטוס בקרוב לצורכי עבודה. עשה לי טובה. לפני הטיסה, תתקשר לחברת התעופה ותזמין אוכל כשר. הפרופסור השיב, מה? אתה יודע שאני אינני שומר כשרות. אם אינני שומר כשרות בביתי שלי, מדוע אני צריך לעשות זאת במטוס? הרב פלר הסביר שכאשר נוסעים אחרים יראו את הפרופסור המכובד מזמין אוכל כשר, זה יעודד אותם לשמור כשרות. מדוע הם צריכים להפסיד מכך שהוא עדיין לא התחיל לעשות זאת בעצמו? תראה, אני בכלל לא בטוח שזה רעיון טוב, אבל אם זה ישמח אותך, זה יעשה לך טובה, השיב הפרופסור. פרופסור גרין הזמין מנה כשרה. כשהגיע תאריך הטיסה, הוא עלה למטוס. כשהדיילת הגיעה אל המושב שלו, היא הגישה לו מנה רגילה, לא כשרה. הוא כבר התכונן לכך. פתח בגרונו ואמר, גברתי, הזמנתי מנה כשרה. שמך? פרופסור ולבל גרין. הראשים הסתובבו. הפרופסור מנאס"א הזמין מנה כשרה? לא. אשוב מיד, אמרה הדיילת. בעוד הנושאים האחרים היטיבו את ליבם במנת עוף ברוטב פרמז'ן, מנגבים את הרוטב העסיסי עם פרוסת לחם, נעלמה הדיילת כלא הייתה. פרופסור היה רעב. ריח האוכל מסביבו החל לדקור את בטנו. הוא לחץ על הכפתור הקטן. כשהדיילת הופיעה, הוא ביקש לדעת היכן המנה הכשרה שלי. אנו עדיין מחפשים, היא השיבה. כמה דקות לאחר מכן, אחרי שכל הנוסעים כבר קיבלו את מנתם, שבה הדיילת. אני מתנצלת מאוד, היא אמרה. כנראה חלה טעות. אין לנו מנה כשרה במטוס. פרופסור גרין כמעט פלט, טוב, תני לי מנה לא כשרה. הרי זה לא היה הרעיון שלו. בבית הוא אכל הכל. הבעיה הייתה שכשהוא ביקש מנה כשרה, שמעו כל הנוסעים שהוא מזמין מנה כשרה. מה הם יאמרו אם עכשיו הוא יאמר, טוב, תנו לי מנה לא כשרה? הוא כעס מאוד. הוא כעס על חברת התעופה, הוא כעס על עצמו שהוא הסכים לשטות המוזרה הזאת. הוא כעס על אלוקים, כי המינימום שאלוקים יכול לעשות עבורו, הוא לארגן עבורו מנה כשרה במטוס הזה, במיוחד אחרי המחווה הגדולה שהוא עשה עבורו. אבל יותר מכל, הוא כעס על הרב פלר, ושכנע אותו לעשות זאת. והוא החליט שהוא עוד יראה לו. באמצע הלילה, הוא נחת בשיקגו, חניית ביניים בת שעה בלבד. הוא נכנס לשדה התעופה, ורק חנות אחת הייתה פתוחה. דוכן למכירת הנקניקיות. לא כשרות כמובן. הם נראו טוב, והריחו נפלא. הוא היה רעב. יותר משהיה רעב, רץ. הוא החליט להשתמש בטלפון הציבורי עוד לפני שהוא ירכוש את הנקניקיה. הוא התקשר לרב פלר. כאן פרופסור גרין העצבני שמתקשר אליך משדה התעופה של שיקגו, הוא אמר. אני חייב לומר לך שלא הייתה להם מנה כשרה במטוס, ואני מת מרעב. אני גם רוצה שתדע שבמרחק 5 מטרים ממני יש דוכן נקניקיות לא כשרות. לפני שאלך לרכוש לעצמי נקניקייה, רציתי להעיר אותך ולומר לך שאני עומד לאכול אותה. בתוך הלחמניה, אשים חרדל, בצל וכרוב כבוש. כשאסיים את הלחמניה הראשונה, אוכל עוד לחמניה. הרב שתק. אחרי שתיקה בת דקה, הוא אמר, ולבל, פעמים רבות שאלת אותי, מהי נשמתה של היהדות? בסופו של דבר, מה היא אמורה לגרום לנו? אילו כוחות פנימיים בתוכנו היא צריכה לעורר. הלילה, עכשיו, בשיחת הטלפון הזו, אני עומד לומר לך מהי היהדות. יהדות היא לעצור בנחיתת ביניים בשיקגו,
להרגיש שהבטן מתהפכת מרעב, להיות שם לבד בלי שאיש רואה אותך, ולא לקנות נקניקייה. זוהי היהדות. היתר הוא רק פירוש. פלר! אתה משוגע! הגיב הפרופסור בלי לחשוב פעמיים. תמיד חשבתי שאתה משוגע, עכשיו אני יודע שאתה משוגע. זוהי היהדות, פלר? בכל להיסה מהנקניקייה שאוכל, אחשוב עליך ואזכיר את השם שלך. אני אוכל את הנקניקייה לכמותך. והוא טרק את הטלפון. הוא ניגש על הדוכן וחיכה לתורו. הוא כמעט הזמין את הנקניקייה בלחמניה, אבל משהו מוזר קרה. הוא ניסה לומר, תני לי בבקשה נקניקייה. הוא רצה, הוא היה רעב, הוא כעס בנקניקיות. הן היו משהו שלא היה מהעולם הזה. אבל הוא לא היה יכול. אז, באותו הרגע, הוא הבין. לא אתן לנקניקייה להיות גדולה יותר ממני. אני גדול מהנקניקייה. והשם גדול מכולנו. וזו היהדות, היהדות כולה. נקניקייה אחת פחות, וחייו של פרופסור גרין השתנו לנצח.